שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. מה שלומכם, מה שלומכם, מה שלומכם היום? נחמד לי מאוד להיות איתכם, נחמד לי מאוד לראות אתכם. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. מה שלומכם, מה שלומכם, מה שלומכם היום? בוקר טוב, מה שלום כולם? הנה גם מוקה באה להגיד לנו בוקר טוב. תגידי בוקר טוב. בוקר טוב, כן. היום אני רוצה לקרוא לכם את הספר הזה. אבל לפני זה, בואו נתחיל בשיר בוקר אחד. מוכנים? איפה ידיים? בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל החמודים. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל המתוקים. אז בואו ננער ידיים, ננער גם את הראש. בואו ננער ידיים, 1, 2, 3, עוד פעם. בואו ננער ידיים, ננער גם את הראש. בואו ננער ידיים, 1, 2, 3. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל המתוקים. מי יודע איזה יום היום? היום יום שלישי. בואו נגיד את כל הימים של השבוע מהר. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי, יום שבת. עוד פעם. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי, יום שבת. כל הכבוד. אז אני רוצה היום נניח את הנושא בצד ואנחנו נראה ביחד מה יש בספר. קוראים לספר דגדוגים, ובתיה בן דור כתבה את הסיפור, את כל השירים שפה. בואו נתחיל. אתם רואים את התמונה? מעולה. בא עליי פרפר נחמד ותהיה לי על היד, ותהיה לי על הבטן, ותהיה לי על הגב, ותהיה לי על האף ואף. בואו נעשה את התנועות של השיר הזה. בא עליי פרפר נחמד ותהיה לי על היד, ותהיה לי על הבטן, ותהיה לי על הגב, ותהיה לי על הלחי, ותהיה לי על האף. הוא אף. כל הכבוד. מי עוד יש לנו פה? הלכתי לשוק, פגשתי בקבוק, נתתי לו 2 נשיקות וחיבוק. בבית המרקחת פגשתי צלחת, נתתי לו 2 נשיקות. איפה? בקרחת. בגן של אסתר פגשתי פסנתר, נתתי לו 2 נשיקות על הסנתר. 2 נשיקות בסנתר. אני אוהבת את השיר הזה. בואו נשים את הספר ככה. תעשו ככה בלון בידיים. בלון קטן, בלון כחול, רצה להיות הכי גדול. התנפח, התנפח,
התנפח ופום, טרח. התפוצץ הפיקח. בואו נעשה, הנה תראו את החתול הזה. עכבר קטן, טייל בגן, פגש חתול שחור ורץ רץ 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 רץ, נכנס לחור. אגודל, מתי תגדל? לא רוצה לגדול בכלל. רוצה להיות הכי קטן, כל הזמן, כל הזמן. עוד פעם, איפה האגודל שלכם? אגודל, מתי תגדל? לא רוצה לגדול בכלל. רוצה להיות הכי קטן, כל הזמן, כל הזמן. מצוין. אוקיי, איפה המושכות שלכם? בואו ניקח מושכות. דינדיגידן, יש לי פוני, אין כמוהו, אין כמוני, זהירות שלולית פתאום. הופ, עברנו בשלום. יפה, מה עוד יש בספר? לקחתי אגורה, הלכתי לחנות. קניתי לכולכם מתנה בהזדמנות. לך טבעת, לך מגבעת, לך אפודה, לך נדנדה, ולתינוק הקטן נשיקה. מי זה? הצב? בואו נכסה את הראש ככה. צב, צב, צב. צה, צה, צה. לא רוצה ולא רוצה. הגיע אורח. לא רוצה. נטוס לירח. לא רוצה. ניתן לך פרח. לא רוצה. נחליק על הקרח. לא רוצה. נשיקה על המצח וגם על האף. רוצה, רוצה, רוצה. אני כבר יוצא. איפה הנשיקות שלי? על המצח וגם על האף. מעולה. כל הכבוד. נעשה עוד שיר אחד. בשביל זה צריך שתי ידיים. אדון חתול ומר עכבר נפגשו ברחוב זנבר. מה שלומך? נהדר. ואצלך? אותו דבר. דרישת שלום, תודה תודה, והלכו לעבודה. עוד פעם, תרימו את האגודה למעלה. אדון חתול ומר עכבר נפגשו ברחוב זנבר. מה שלומך? נהדר. ואצלך? אותו דבר. דרישת שלום, תודה תודה, והלכו לעבודה. נהדרים אתם. איזה ספר נחמד, עם כל מיני שירים. אנחנו נקרא את הסיפור עוד פעם בהמשך. בואו נעשה את הדקלום לסיום היום, ונתראה מחר. היום אני רוצה לעשות אצבע לאצבע. קדימה. אצבע לאצבע נחבר, ונהיה כדור פאר. מתגלגל, מתגלגל, נתקל בקוץ ומתפוצץ. אלופים אתם. בואו אנחנו נתראה מחר, ולא לשכוח אף פעם, I love you.